ברור שאין עד עשור, אולי עשר שיחניס אותו. כן, ארויו עכשיו להתקפה, מכבי יכולה להיות ביתרון, הוא שאין עד עשור! קייסי גח עכשיו את בורשטיין עד הסוף וחוסר אותו נהדר, מלבונשטיין את הסוף וגוחר את זה בדן על הראש של יוגב אוחיו. ארבע שניות לדרוס, בורשטיין עכשיו לזריקה, על השמירה לא פוגע. יאו כבר נמצא למעלה לכדור, הולך אליו לבורשטיין, יש כאן נקודות, יופי של מהלך עכשיו. סיבון היה בינתיים, בורשטיין נתן פנימה עם הנקודות, וגם העברה. שוב חופשי רוצה שלושה, בורשטיין מתעורר לשלוש, אבל בורשטיין עושה את זה. ננסה לחזור עכשיו בורשטיין עד הסוף, עושה את הנקודות וגם עברה במהלך הזה. בורשטיין, כל הדרך, הכדור שלו בורשטיין מסתובב, נראה איזה מהלך גדול של בורשטיין. ארויו, לטל בורשטיין, זריקה לשלוש, ונקרא אחת. בורשטיין מייצג נקודות וגם עברה. בורשטיין יש לנו טראומה עם הכנסת כדור מפינה. הנה בורשטיין, נשמע מהלך דומה, אבל עכשיו זה נכנס. בורשטיין עובר שם את סואן, שפשוט באיזשהו שלב מחליט לוותר. לקחת הזריקה, לא יכול, בורשטיין לוקח שלושה, בורשטיין